שלושה דברים אלו בפסח לא יצא ידי פסח. שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש קיים, על שום מה? על שום שפסח הקדוש ברוך הוא בבתי אבותינו במצרים, שנאמר ואמרתם ובזבח פסח הוא לאדוני אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, ונכפו את מצרים ואת בתינו הצילו, ויקוד העם והשתחוו. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כי... זה פה לא כל כך... בכל... זה... כן, זה לא... בכלל זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם, שנאמר ויאכלו את הבצק אשר הוציאו ממצרים מוגת מצות כי לא חמץ כי גירשו ממצרים ולא יוכלו להתמהמה וגם תדע לא עשו להם. לא אמורים להעביר את זה? מרור, זה שאנו אוכלים על שום מה, על שום שמראו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר והם ראו את חייהם בעבודה קשה בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בחרב. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר והגעת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים, שלא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם. שנאמר ואותנו הוציאו משם למען הביא אותנו לתת לנו את הארץ אשר נשבע לאבותינו. כך אנו חייבים להודות, להלל, לשבח ולפאר, לרומם, להדר ולקדש למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, והוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב ומאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה. הללויה. שנאמר לפני שירה חדשה, הללויה. הללויה, הללויה, אדוני, השם אדוני, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, ומזרח שמש עד מבואו, מבורך שם אדוני. רם על כל דברים אדוני השמיים, יהי אדוני אלוהינו הנביא לשחרר. המשכילי לראות בשמיים בארץ. מעבר דם מהשעות ירים את יושיבי עם נתיבי חמור. מושיבי עקרת הבית, אין הבנים, שמחה, הללויה. ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, הייתה יהודה לקשו, ישראל ממשלותיו, הים רב עינו, הירדן ניסוב לאחור. הערים הקדוש, העלים, ועוד תבנה צאן. מלפני אדון ולארץ, מלפני אלוהי יעקב, ההופכי הצורה גם מים, חלמיש ולמעיינו מים. מגביה את הכוס. ברוך אתה אדוני, שמה. אלוהינו מלך העולם גאלנו וגאל את אבותינו ממצרים והגיענו ללילה הזה לאכול בו מצה ומרור. כן אדוני אלוהינו ולארץ ותהיינו למועדים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו לשלום שמחים בבניין יראיך וששים בעבודתך ונאכל שם מן הסבלים ומן הפסחים אשר יגיע דמם על קיר מזבחיך לרצון. ונודה לך שיר חדש על גאולתנו ועל עדות נפשנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. אמן. איך הרקנתי הזה? זה סתם שמחים. טוב, קדימה, בואו.